1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We'll have some fun when the clock strikes one. מזל טוב לדינה ושלומו. יום הולדת שמח. דינה גדלה בבני ברק, ושלמה גדל בלוד. כשדינה עבדה במפעל הביסקוויטים אצל האחים גיטניו, שלמה למד בטכניון. הם נפגשו באירוע משפחתי של קרוב משפחה, וישר היה קליק. Tu sais, je n'ai jamais été aussi heureux que ce matin-là. Nous marchions sur une plage, un peu comme celle-ci. C'était l'automne. Un automne où il faisait beau. Une saison qui n'existe que dans le nord de l'Amérique. והנה החתונה של דינה ושלמה, 1976. שנה קסומה. מושיקו נולד ב-1977. הבן הבכור נולד בלוד, וכל השאר בהרצליה. ועל כך אנו מודים לך, אבא. מושיקו הוא שייך סעודי, פקח שמחלק דוחות מהבוקר עד הערב. When they begin, they begin. Quiero sentir. חני נולדה ב-1980. חני הנסיכה הקסומה, יותר לכיוון היפיפייה הנרדמת. הילה נולדה ב-1986, דוגמנית הבית הבלעדית. הילה בילדותה בחיינית ורגישה, ילדה של אבא. Poco arriverà è il momento che aspettavo io da un'eternità non riesco ancora a crederci da me lei verrà Dina e Bkarim ze lo olech tov biyachad ed ho preparato già fiori freschi sulla tavola che fanno più allegri Maayan נולדה ב-1994. Maayan הלב והקמיה של הבית. למרות שלאף אחד אין סבלנות אליה, היא החיים בבית. ככה זה כשמביאים ילדה בגיל 40. כולם סובלים. Na na na
כלומר הרבה לנסוע לחול. שוב ושוב ושוב, די הרבה בעצם. אז מזל טוב ויום הולדת שמח לדינה ושלומו. מאחלים לכם הרבה אושר בהמשך. באהבה מכל המשפחה.